תמונת היום שלנו היא זו. תמונת היום שלנו היא עוד פצמרים בדרום הארץ, ונדמה לי שלמרות שכולנו מבקשים לדחות את הקץ ולא להגיע לסיבוב נוסף, אנחנו מאוד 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 מתקרבים אליו. לא כך? אני יכול לנחש שלא כך, מכיוון שלדעתי יש גם בצבא וגם בממשלה וגם בלשכת ראש הממשלה אנשים אחראים בתחומים מסוימים, והם לא ייתנו, הם לא ייתנו, גם אם יריב לוין היה מדבר על אנשים אחראים, אז אנחנו כבר, מי שיש לו בעיה עם זה, דווקא אבי גבאי לצורך העניין מתגלה פה כאיזה טוקבקיסט מתלהם שרץ וצועק מלחמה מלחמה בלי להבין את המציאות. אז אני בעניין הזה דווקא סומך כרגע, לפחות עכשיו, על החוכמה ועל הניסיון. אני מקווה שנדע להפגין איפוק, כי המרגמה המכוערת הזאת, המרגמה המכוערת הזאת היא אכן תמונה מבחילה, אבל היא לא תמונה שמחייבת את מדינת ישראל לצאת למלחמה נוספת עם הרוגים. יריב אופנהיימר, עד מתי? עד שהאינטרס שלנו בגן ילדים וימותו ילדים יהודים ויהיה טבח ואז יגידו די, קלו כל הקיצים, עד שנראה תמונות של יהודים שנרצחים. הרי השאלה כאן זה לא אם תהיה הסלמה, אלא מתי תהיה הסלמה. וצריך להבין, אה לא, כי יהיה לנו שלום עם החמאס והם אוהבים אותנו וכן הלאה וכן הלאה. יריב, מה האינטרס של עם ישראל? וזה לא קשור לשמאל ימין, אנחנו צריכים להפסיק את הדבר הזה. אתם יודעים, הייתי בגוש קטיף, אני זוכר את התקופה כשבאנו לעזור, אבל לא הצליחו לעצור את הפצמרים, ואני שואל את התושבים, איך אתם חיים כאן? שנייה, איך אתם חיים כאן? אומרים לי, תראה, התרגלנו, הפכנו להיות חוטפי טילים. אני שמח שאתה זוכר את הפצמרים לפני ההתנתקות, כי הרבה אנשים שכחו. וזה כל כך עצוב. אחד ההישגים הגדולים של הממשלה, או אחד ההישגים הגדולים של צוק איתן, שאחרי צוק איתן עד לחודש האחרון, היה פה שקט יחסי. זה לא רק שקט יחסי, ההנהגה האזרחית שהייתה בדרום הביאה מאות או אלפי תושבים חדשים למקום. אנשים שם פורחים וחיים, והמציאות הזאת שקיימת היא לא יכולה להמשך. אנחנו לא אנשי צבא, אנחנו רק יודעים שהממשלה הזאת... אבל הצבא, רגע, הצבא בעצם אומר, ושמענו גם את הרמטכ"ל, הצבא אומר, תראה, וצריך להגיד את האמת, העיניים נשואות צפונה. כלומר, אנחנו לא יכולים שוב לפרט הכל, נראה לי, אבל העיניים נשואות צפונה, ואף אחד לא רוצה להתחיל עכשיו עימות ברצועה. זאת אומרת, יש פה מלכוד, אבל אני מסכים. ככל שתהיה תגובה יותר נמוכה, אני צריך בהמשך לעשות תגובה יותר חזקה. אבל הם אומרים, דן, אבל אני שואלת לך כפרשנית, בכל זאת הקצינה היחידה על השולחן, כאילו שימו לב, חבורת חוגרים. חוגרים, ובכל זאת הקצינה, בכל זאת, מניסיונך הביטחוני, לא, אני לא שואל את זה, אני באמת שואל, כאילו... יש לך מזל שלא פמיניסטית, מזל. לא, לא נכון, אני אומר, זה לא קשור, אני באמת... אני צוחקת, אני פמיניסטית. אני באמת טועה, מה, את יודעת, כאילו, הוא צודק. כן, כי גם אני רוצה להיות הוא, נורא כיף. יש לך מיליונים פלויים פה בכיס, לפתוח מלחמה, יש לך צבא שמחכה לך... זה הבעיה שלנו, המיליונים? ליד המגלשה של הילדים, יש לך צבא שמחכה לך... המיליונים, והדם ש... הגבול בצפון, אני לא רוצה, כואב לי הלב, נשבר לי הלב. אני קוראת בטוויטר אנשים שגרים בדרום, הם קוראים לי את הלב, מספרים על הילדים שלהם שהם בהתקפי חרדה. אז מה עושים? כבר שנים. עושים הסדר עם הפלסטינים. אבל אם יש להם החמאס, החמאס אומר לך, אני לא רוצה. לא, ראיתי, כי יש לך... לא, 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 אתה... חמאס הוא באופוזיציה. שנייה, בוא נהיה פרי. יאללה. בוא נהיה פרי. אחרי צוק איתן, הוצא לאבו מאזן הצעה להגיע לתפוס את המעברים ברצועת עזה. הוא סירב. גם עכשיו, כל ניסיון הפיוס בין החמאס לפתח לא עובד. אין אפשרות. לא, רגע, ולעומת זה, ותקשיב למה שהם אומרים. מה יחיא סנואר אומר, ומה אומרים הראשי הזרוע הצבאי. הם בעצם אומרים, אנחנו רוצים להיות חיזבאללה. אנחנו רוצים לעשות הפרדה בין הזרוע השלטונית למחקאום, לזרוע, להתנגדות. ואין אפשרות להגיע איתם להסדר. בסוף האשליה שעזה מבודדת מהשטחים היא אשליה. עזה היא חלק מהשטחים, וצריך להגיע לפתרון מול הפלסטינים. אבל לא, אבל בשטחים הזה זה פתרון מדיני גדול. זה לא תבקש מאבו מאזן שיהיה קבלן הביצוע שלך, כי הוא לא יסכים. אני מקווה שהקבלה שלך תבוא לחתונה בהצלחה, ולא בגלל שכפית עליה, כי הם לא רוצים להתחתן איתך. בוודאי שהם רוצים, תנסי. הם רוצים להתחתן. אוקיי, בוא נגיד דבר כזה, בוא נגיד למקבלי ההחלטות, מי שרואה אותנו, מי שלא רואה אותנו. בסופו של דבר, חודש נוסף כזה, עוד שבוע, זה טפטופים, הרי זה ברור, זה יגרום להסלמה, ואני לא, האמת, לא מקנה במובן הזה, שהיד שצריכה לשלוח את החיילים, לתת את הפקודה, להוציא חיילים, זה לא, זה... אני תוכל לי מאוד, זה לא בשביל זה, זה הממשלה, אחרת, למה החיילים? השאלה, חברים, אנחנו רוצים עוד צוק איתן עם הרוגים, לא, אנחנו רוצים שלום. אנחנו בעד שלום. אגב, ברור שאנחנו רוצים שלום. אני גם בעד שלום, השאלה איתם אפשר שלום, הם רוצים שלום.